לפני בערך 10 ימים היינו כולנו ביום הכיפורים. קראנו בתורה סדר עבודת כהן גדול ביום הכיפורים, גם בתפילת מוסף בחזרת השעץ. אחד הדברים המרכזיים שמה זה שליחת השעיר לעזאזל. מבואר במשנה במסכת שבועות בפרק ראשון בפרק עמוד ב' שעיקר הכפרה של יום הכיפורים זה בשעיר המשתלח. החטאות, פר הפנימי ושעיר הפנימי ושעיר החיצון, זה רק אומרים לדעת הנקם השעב פוסק אמור, בא לכפר רק על טומאת מקדש וקודשיו. אם אדם נכנס טמא בשגגה לבית המקדש או במזיד, או אם אדם אכל בשר קורבן כשהוא טמא, או יש אומרים גם טעות שאכלת טמא, אבל רק על טומאת מקדש וקודשיו. כל העבירות האחרות מתכפרות על ידי שעיר המשתלח. לאן שולחים אותו? כתוב שם בתורה 4 פעמים את המילה עזאזל. זה המקומות היחידים בכל התנ״ך שכתוב את המילה עזאזל. מה זה המילה עזאזל? אולי לפני כן עוד שאלה של משול. בתורה שכתוב את המילים עזאזל, איפה זה כתוב? בגורלות, פסוקים ח' ת' י', גורל אחד להשם, גורל אחד לעזאזל. והשעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל, יעמוד חי, לפני השם לכפר עליו, לשלח אותו עזאזל למדבר. אחרי זה בסוף העניין פסוק ו', שהמשלח את השעיר לעזאזל, צריך לחפש בגדיו ורצתה וממים, צריך להיטהר. אבל בעצם המצווה של השילוח שכתוב בסדר העבודה, שהכהן גדול מתוודה, שמח ידיו על ראש השעיר והתוודה את העבירות של כל עם ישראל, ושולח אותו, נותן אותו לשליח, והשליח לוקח אותו, לא כתוב שם עזאזל, כתוב שם ארץ גזרה, המדבר, המדברה. רק לפני ואחרי מוזכר המילה עזאזל 4 פעמים, אבל בעצם המצווה של השילוח מוזכר מילים אחרות, ארץ גזרה ומדבר. מה הפשר הדבר הזה? מה זה בכלל עזאזל? אומרת הגמרא ביומת אפסנך זין עמוד ב', אולי ידליקו את המזגן, יש לי קצת חוסר אוויר, אני מרגיש לא טוב, יעזור לי ידליקו את המזגן. אומרת הגמרא, תנא דבי רבי ישמעאל, לכפר על מעשה עוזה ועזאל. מה זה מעשה עוזה ועזאל? אומר רש"י, שהשתי מלאכי חבלה שבדור שלפני המבול ירדו מהשמיים ונכשלו עם נשים. זה כתוב בתורה בסוף פרשת בראשית, בני האלוקים שנכשלו עם בנות האדם. נשאלת השאלה, התפקיד שלנו ביום הכיפורים לכפר על עוזה ועזאל? התפקיד שלנו לכפר על עם ישראל. אז רש"י הרגיש בשאלה הזאת, מתרץ רש"י, כלומר לכפר על גילוי עריות. זאת אומרת, לא הכוונה שאנחנו צריכים לכפר עליהם, אולי גם עליהם, אנחנו באים לכפר בעיקר על עם ישראל. זה רק להגדיר על איזה עבירות, שהעבירות הכי חמורות זה גילוי עריות. אז מכנים את המילים גילוי עריות בשם עוזה ועזאל. בשם עזאזל לרמז על עוזה ועזאל. נשאלת השאלה, בכל התנ"ך כולו מוזכר העבירות של גילוי עריות הרבה פעמים, אף פעם לא כינו את זה בשם עזאזל. רק פה ביום הכיפורים פתאום קוראים לגילוי עריות בשם עזאזל, לרמז על עוזה ועזאל. מה פשר העניין? יש כאן סוד גדול שאם נבין אותו זה יכול לעזור לנו הרבה מאוד בעבודת השם. כשהתורה כותבת בסוף פרשת בראשית על המכשול שהיה בדור שלפני המבול, אז נכשלו בגילוי עריות. למה התורה כותבת במיוחד על אותם שתי מלאכים? היה ציבור הרבה יותר גדול. מה התשובה? שציבור נכשלו חמור, אבל מלאכים, מלאכי עליון, מלאכי שמיים, איך נופלים להיכשל בזבל בדברים חמורים? איך ייתכן כזה דבר? על זה התורה צובחת ככרוכיה. אומרת לנו התורה, ביום הכיפורים
זה נכון לכל השנה, אבל ביום הכיפורים יותר מרגישים את זה. מה זה עם ישראל? אנחנו נקראים עם ישראל. מאיפה זה בא? השמות ששלופם באלף ולמד, בדרך כלל זה שמות של מלאכים. מיכאל, גבריאל, אוריאל, רפאל, ועוד ועוד. אז למה אנחנו נקראים עם ישראל? היה אברהם אבינו, היה יצחק אבינו, והיה יעקב אבינו. ויעקב אבינו השתנה השם שלו. מיעקב לישראל. מתי השתנה השם שלו מיעקב לישראל? כשהוא נלחם עם המלאך של עשיו וניצח אותו. זה היה מבואר בחז"ל, מלחמה רוחנית. מבואר בביאור הגר"א, תיקוני זוהר, שהיא מלחמה רוחנית, שם הייתה על ענייני הקדושה, קדושת היסוד. הוא ניצח את המלאך של עשיו. ואז הוא אמר לו המלאך, לא יעקב יקרא שמך כי עם ישראל, כי שרית עם אלוקים ועם אנשים ותוכל. ניצחת מלאכים, אתה יותר ממלאך. משתנה השם שלך לשם של מלאכים, מיעקב לישראל. כי אתה יותר ממלאך. ואנחנו עם ישראל, קיבלנו ממנו את הכוחות האלו. אומרת לנו התורה ביום הכיפורים. ביום הכיפורים כל אחד קצת מתחיל להרגיש שאנחנו מלאכים. אחרי אומרים ברוך שם מלאכותו על עולם ועד בכל רם. אתם מלאכים, אל תתעסקו בזבל. זה הכוונה לכפר על מעשה עוזה ועזאל. לכפר על זה שאנשים, עם ישראל שהם עם של מלאכים, נכשלו במה שנכשלו. וזה צריך להיות לנו הוראה לכל השנה, להבין את הערך הגדול של נשמותינו. אור עליון, אור קדוש שבא מהשם יתברך. ולשמור אותו בקדושתו, בטהרתו. אדם יאמר, אם אני כזה מלאך קדוש, כל אחד מאיתנו, כל אחד מישראל, איך יש כל מיני יצרים אפלים, קשים. אומר האריז"ל בעץ חיים, שער כ"ו פרק א', שהיצר הרע ואפילו היצר הטוב זה לא חלק מהנשמה בכלל, רק מלווים רוחניים שמלווים את הנשמה, אבל הנשמה עצמה יותר קדושה פי מיליונים ופי מיליארדים, לא רק מהיצר הרע, אפילו מהיצר הטוב. אם היה לאדם רק נשמה בלי היצרים, הוא היה כמו הנביאים ויותר מזה. אז זה מלמד אותנו תורה ביום הכיפורים, שאנחנו צריכים להרגיש את קדושת נשמותינו ולברוח כבורח מפני האש מכל דבר שהוא ירידה רוחנית. היום המנהג בדרך כלל שכשמתעוררים מהשינה אומרים את תפילת מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שחזרת בנשמתי, חמלה רבה אמונתך. אבל זה לא לקוח מהגמרא, זה מובא במגן אברהם באור החיים בשם ספר סדר היום. מדינא דגמרא אומרים מפורש בגמרא ברכות פרק תשיעי דף ס"ח עמוד ב', שברגע שמתעורר מהשינה, נראה שבגמרא אפילו לפני שפותח את העיניים, אומר את ברכת אלוקי נשמה שנמצא אצלנו בברכות השחר. היום לא נוהגים כך, הבית יוסף עטור באור החיים סימן מ"ו, והבית יוסף שם מסבירים למה שינו את המנהג בזמן הגמרא. אבל בזמן הגמרא, ברגע שמתעורר מהשינה, מה המילים הראשונות שהוא אומר? אלוקיי, נשמה שנתת בי טהורה. המילה הראשונה, אתה האלוקים שלי. זו המילה הראשונה. ומיד אחרי זה, נשמה שנתת בי טהורה, לדעת. אני שייך ללמעלה, לא ללמטה. כמו שכתוב בברכות, בפרשת כי תבוא, והיית רק למעלה ולא תהיה למטה. זה גם ברכה, זה גם דרישה, תביעה. אבל הקדוש ברוך הוא שם אותנו, עם ישראל, הנשמות הקדושות, בעולם הזה
שכמו שאומר מצד של פרק ראשון, שרבו בו המרחיקים את האדם מהשם יתברך. ואומר מצד של אדם תמיד צריך לשנן לעצמו, שרק הדבקות והחיבור להשם יתברך זהו הטוב. וכל זולת זה שיחשבו בני אדם לטוב, אינו אלא הבל ושב נטעה. ולכן, כל דבר שאדם יודע, שמקרב אותו להשם יתברך, ירוץ אחריו בכל כוחו. וכל דבר שאדם יודע שמרחיק אותו מהשם יתברך, יברח ממנו כבורח מפני האש. מה הכי מקרב אותנו להשם יתברך? תורה ותפילה. כמה שיותר לשקוד על התורה, לנצל כל רגע ללימוד התורה, כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה. כמה שיותר להתפלל בכוונה בעומק הלב, בשפיכת הנפש להשם יתברך. ומה הכי מרחיק מהשם יתברך? כל הקלקולים שיש ברחוב, לשמור את העיניים, לשמור את הפה מכל משמר. לכולנו ורבותינו, כל מי שמשתדל בארבעת הדברים האלו, שתיים מה כן לעשות ושתיים ממה להיזהר. השתיים מה כן לעשות, כמה שיותר להתמיד בתורה, כמה שיותר לנצל את הזמן ללימוד התורה, אני מקווה להוכיח את עצמי יותר מכל מישהו אחר. והשני, כמה שיותר להתפלל בכוונה מעומק הלב, בכלל ובפרט איפה שיש בקשות ללימוד תורה ועבודת השם. זה שני דברים להתחזק בהם חזק חזק, השקידה בתורה והתפילה מעומק הלב להשם יתברך. ושני דברים, להישמר מהרע, שמירת העיניים ושמירת הדיבור. כל מי שמשתדל בארבעת הדברים האלו, כל אחד לפי יכולתו, מוכרח הדבר שיזכה להגיע לדרגות גבוהות בלימוד תורה ועבודת השם. היה צדיק גדול בבני ברק, המוסרא דוויליצקי זצ"ל. הוא היה אומר כמדומני, מצווה לשנן את ארבעה הדברים האלו לבחורים, שידעו הדרך לעלות היא בידי כל אדם. זה לא איזה איקס נעלם שאי אפשר לדעת איך עושים אותו. כל מי שמתאמץ חזק בארבעת הדברים האלו שאמרנו, השקידה בתורה, תפילה בכוונה חזקה, ושמירת העיניים ושמירת הדיבור, מוכרח הדבר, לא שייתכן, מוכרח הדבר, אני לא מוסמך להגיד, אבל רבותינו מדורי דורות כך לימדו אותנו, שמוכרח הדבר שיזכה להגיע לדרגות גבוהות בלימוד תורה ועבודת השם. כי באמת הנשמה, כמו שאמרנו, חלק אלוקא ממעל קדושה מאוד, רק צריך לנתב אותה לכביש האמיתי שלה, לא להסתבך בשטויות של היצר הרע, בזבל של היצר הרע. להתחבר להשם יתברך ולא להתחבר לעזאזל. אם הזכרנו מענייני סדר העבודה שכוון גדול ביום הכיפורים, נגיד בלי נדר עוד פרטים אחדים מסדר העבודה, סגולה גדולה לחיתום טוב, זה עיקר התחילת, עיקר החיתום זה יום הכיפורים, המשך של זה יש שלבים מסוימים בהושענא רבה ובשמחת תורה. לכן אומר המערכו בשם האריזל, שאת החיזוק שהבן אדם עושה בימים נוראים, יזהר לשמור אותו הלאה, עד הושענא רבה ושמחת תורה. כי זה הזמנים גם כן המשך של שלבים מסוימים של ענייני החיתום, השייכים לחיתום. יש לנו בסדר העבודה ביום הכיפורים, מה שגם קראנו בתורה ויותר בפרטות בתפילת מוסף אצל הכהן הגדול, שליח ציבור, מה שאומר, זה מחולק שם לחמישה חלקים. הוא חמש פעמים לובש בגדי כהונה, לפני כל לבישה הוא טובל. מה זה חמש פעמים? קודם בגדי זהב, אחרי זה בגדי לבן, שוב זהב, שוב לבן ושוב זהב. סימן לזכור איזה לבן ואיזה זהב, איך בגדי הלבן כתובים בתורה בפרשת אחרי, כתוב שם בגדי לבן, כתוב שם כתונת בד קודש ילבש, וכנסי בד יהיו על בשרו, באבנת בד יחגור, ומצנפת בד יצנוף, כל הזמן כתוב בד. אז זה מהחמש א' ב' ג' ד' ה' שלבים, ב' וד' זה בגדי לבן, א' ג' ו' זה בגדי זהב, זה סימן קל לזכור את זה. ובבגדי לבן הראשונים הוא עושה את רוב סדר המיוחד ליום הכיפורים. בבגדי לבן השנים, שזה שלב ד', מה הוא עושה?
רק את הוצאת הקף והמחתה. ארבע פעמים נכנס הכהן גדול ביום הכיפורים לקודש הקודשים. פעם ראשונה להקטיר קטורת שלפני ולפנים. כל ימות השנה יש כל יום קטורת, פעמיים. בבוקר ובין ארבעים, כמו שאומרים פתאום הקטורת, מנה בכל יום. מחציתו בבוקר ומחציתו בין ארבעים. איפה מקטירים את זה? על המזבח שנמצא בהיכל. יש שתי מזבחות במקדש. אחד בתוך בית המקדש בהיכל, מזבח קטן בגודל שלו, והמזבח הגדול בעזרה מחוץ לבניין. על המזבח הגדול מקריבים את הקורבנות. על המזבח הקטן זה מזבח הקטורת, כל יום בבוקר בין ארבעים מקטיר קטורת. וביום הכיפורים גם כן כמו כל יום, אבל חוץ מזה ביום הכיפורים יש פעם בשנה קטורת בתוך קודש הקודשים, מאחורי הפרוכת, במקום על יד הארון הברית שבו לוחות הברית. אז זה פעם בשנה, זה פעם ראשונה שהוא נכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים. אחרי זה הוא יוצא, נכנס פעם שנייה עם הדם של הפר, לעזות שם אחת למעלה ושבע למטה. אחרי זה הוא יוצא ונכנס עם הדם של השעיר, כבר פעם ג' אחת למעלה של למטה. אחרי זה הוא יוצא וממשיך עוד עבודות, ואז במגדל לבן השניים, שלב ד' מהחמש שלבים, הוא נכנס להוציא את הקף והמחתה. זה ארבע הכניסות שעושה הכהן גדול, ג' במגדל לבן הראשונים ואחת במגדל לבן השניים. הדבר היחידי שהוא עושה במגדל לבן השניים זה הוצאת הקף והמחתה. כעת כמה קורבנות יש ביום הכיפורים? בפרשת אחרי כתוב בתורה ארבעה קורבנות, חוץ מהסיר משתלח לעזאזל, שהוא לא קורבן, הוא לא קרב על המזבח, הוא נשלח לעזאזל. אבל קורבנות ארבעה. שתיים של הכהן גדול מהכסף שלו, ושתיים של הציבור. השתיים של הכהן הגדול, פר חטאת, וזה חטאת מיוחדת, שמכניסים את הדם שלה לקודש הקודשים, ואיל לעולה, זה עולה רגילה, שקרבה על גבי המזבח החיצון. ומשל הציבור, שתי בהמות. שעיר עיזים לחטאת פנימית, גם כן שאדם נכנס לקודש הקודשים, זה שתי החטאות היחידות שיש בעולם שנכנסים לקודש הקודשים, ואיל לעולה זה עולה רגילה. זה ארבע קורבנות שכתובים בפרשת אחרי. שתי חטאות פנימיות, פר משל הכהן גדול ושעיר משל הציבור, ושתי עולות, שתי אילים לעולה, אחד משל כהן גדול אחד משל הציבור. בפרשת פנחס, את זה קראנו בפרשת אחרי ביום הכיפורים בבוקר בקריאת התורה הארוכה. במפטיר קראנו בפרשת פנחס, יש את המוספים. גם עכשיו בכל המועד סוכות כל יום קראנו בפרשת מוסף, בקריאת התורה את המוסף בפרשת פנחס. כל המוספים כתובים בפרשת פנחס. ושם כתוב ליום הכיפורים 10 בהמות. פר אחד, עיל אחד ושבע כבשים יחד, זה 9 עולות. ושעיר עיזים אחד לחטאת, אבל זה חטאת חיצונה רגילה, לא חטאת שנכנס אדם לקודש הקודשים. אז 10 בהמות כתובות בפרשת פנחס, פר לעולה, אי לעולה, ושבעה כבשים זה 9 עולות, ושעיר לחטאת זה 10. וארבעה שכתובים בפרשת אחרי, כמו שאמרנו, שתיים של הכהן גדול, פר לחטאת פנימית ואי לעולה, ובשביל הציבור שעיר לחטאת פנימית ואי לעולה. אז כמה זה יחד לכאורה? 14. כך סובר באמת רב לזרה ברב שמעון במסכת יומא דף ג' עמוד א' ודף עין עמוד ב'. אבל רבי חולק עליו. רבי אומר העיל של המוספין של פרשת פנחס הוא אותו העיל של הציבור של פרשת אחרי. הוא כתוב פעמיים. אז זה לא 14, זה רק י' ג'. וכך פוסק הרמב״ם בהלכות עבודת יום הכיפורים בו רבי, שרק י' ג' קורבנות, חוץ מ... קורבן התמיד שזה עוד שתי קורבנות, אז יחד 15. אלו הקורבנות של יום הכיפורים. בבגדי זהב הראשונים הוא מקריב, אנחנו הולכים לפי השיטה של הרמב״ם להלכה, זה ככה סדר עבודה שלו ביום הכיפורים, אתה כולן אתה מסודר. בבגדי זהב הראשונים מקריבים את קורבן התמיד, זה אחד מתוך ה-15, י' ג' ועוד שתיים של התמיד זה אחד, ועוד 8 מתוך 10 הקורבנות של המוסף. את הפר ושבעת הכבשים. בבגדי לבן, אחר כך הוא עובר לבגדי לבן, בהם הוא מקריב את הפר הפנימי והסעיר הפנימי. הוא עושה את הקטורת הפנימית ואת הסעיר המשתלח. ואת הוידועים והגורלות. ואחרי זה בגדי זהב האמצעיים, בהם הוא עושה את התמיד של בן הארבעים, ועוד את
השעיר חטאת של המוסף, החטאת החיצונה, ואת שתי העילים של הציבור ושל הכהן הגדול, יחד ארבעה קורבנות. אז יוצא מה-15 קורבנות מקריב 9 בבגדי זהב ראשונים, 2 בבגדי לבן ראשונים, 4 בבגדי זהב אמצעים, 9 ו-2 ו-4 זה 1-15, ואחרי זה בבגדי לבן האחרונים הוא רק מוציא את הכף והמחתה. ובגדי זהב האחרונים עושה כתורת של בין הארבעים ונרות של בין הארבעים, שצל הבוקר הוא עשה בגדי זהב הראשונים. עכשיו יש פה שאלה לשאול, למה העיל, למה, אמרנו יש 4 קורבנות טובים פרשת אחרי, ו10 בפרשת פנחס, ולהלכה יש אחד מהם שהוא משותף, למה דווקא הוא כתוב פעמיים? הסבר בזה הוא כך, יש כמה תירוצים, נגיד אחד מהם כי הזמן קצר. יש שתי סוגי קדושות בקורבנות של יום הכיפורים. הקדושה של הקורבנות של פרשת אחרי זה קדושה מיוחדת לכפרת יום הכיפורים. הקדושה של פרשת פנחס זה קדושת המוספים. גם המוסף של שמיני עצרת זה בדיוק אותו מוסף כמו יום הכיפורים. זה סוג קדושת המוספים. אז פה כתוב את אלו ופה את אלו. העיל יש לו את שתי הקדושות. יש קורבן אחד מתוך הקורבנות שיש לו גם את קדושת המוספים וגם את קדושת סדר כפרה של יום הכיפורים. לכן הוא כתוב בשני המקומות. עכשיו אנחנו נמצאים בימים של שמחה, ושמחת בחגיך. מה שורש המצווה הגדולה של השמחה? שהרמב״ם כותב עליה בהלכות לולב שהיא מהמצוות הגדולות ביותר. העניין הוא כזה. אומר הרש"ש, רב שלום שרעבי זצ"ל, מגדולי מפרשי רבנו הארי, בספרון נהר שלום בדרוש מלביש הרומים. יש לאדם 5 חלקים בנשמה. נפש, יותר גבוה מזה רוח, יותר גבוה נשמה, יותר גבוה חיה, יותר גבוה יחידה. ראשי תיבות נר נחי. אפילו אם יש לאדם רק נפש, זה מחולק, נפש דה נפש, רוח דה נפש, נשמה דה נפש, חיה דה נפש, יחידה דה נפש. הנפש נתקנת על ידי המעשים, אומר הרש"ש. זה שיש 5 חלקים זה מפורש כבר בזוהר, בארי, באגרא, בעל שם טוב וכולם. אבל מה החידוש שמחדש לנו הרש"ש, שגם הוא שורשו בהרבה ספרים, אבל לכתוב את זה מפורש, הוא כתב את זה בצורה הכי ארוכה. הנפש נתקנת על ידי המעשים. הרוח על ידי הדיבורים. הנשמה על ידי כוונות. החיה על ידי מחשבה יותר עמוקה. היחידה על ידי עבודה יותר מעומק הלב, התלהבות של שמחה, התלהבות של בכי, ההתעוררות הפנימית, קורא לזה רעותא דמחשבה עילה, הרצון העליון. וזה החלק הכי חשוב בנשמה, וזה החלק הכי קובע, וזה החלק שמגיע הכי גבוה בשמיים. אז לכן כל כך חשוב השמחה. אבל אנחנו צריכים למנף את השמחה לעבודת השם. כשאדם מוקד בשמחה התורה בהתלהבות, לחשוב באותה שעה שהוא מקבל על עצמו בלי נדר, לדבק כל חייו בתורה, לדבק כל חייו בהשם יתברך, לברוח מהרע, לברוח מהפריצות, להיות דבוק בהשם יתברך בכל ליבו, בכל נפשו. אדם, אני חושב, אם אני אעשה את זה, זה יהיה לי קשה. אומר החזון איש בספר אמונה וביטחון, פרק א' סעיף ט'. כדאי לראות זה בפנים, כל אחד אם תסתכל בספר אמונה וביטחון של החזון איש פרק א' סעיף ט', אם אין את הספר, קנה אותו, זה ספר עולה מעט כסף, האיכות גדולה, המחיר קטן. אומר החזון איש, מכל תענוגי עולם הזה, התענוג הכי גדול זה להרגיש קרבת השם. אין תענוג יותר גדול מזה בעולם, למה? כל תענוגי עולם הזה, הנפש כמו שאמרנו מחולקת ל5 חלקים, ב4% זה מחולק להרבה יותר, כי כל חלק נחלק עוד, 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 זה אלפים ורבבות. כשאדם אוכל איזה אוכל טעים, ההנאה של הנפש זה רק השכבות הכי הכי חיצוניות, השכבות הפנימיות לא מבינות מה זה אוכל בכלל. אבל האור האלוקי נכנס לשכבות הכי פנימיות של הנשמה, אז זה התענוג הכי הכי גדול, הכי הכי חזק. אין לאדם מה לפחד מזה. נזכרנו את החזון איש, נספר לכם סיפור על החזון איש, הוא לא מפורסם.
יש יהודי בשם הרב פלטו שכותב ספרים על החזון איש, אז הוא שלח לי חלק שעוד לא נדפס, מה שהוא שמע מהמשפחה של בעלי המעשה. היה רב גדול מאוד, קראו לו רב מרדכי פוגמרנסקי זצ"ל. הוא נפטר לצערנו בגיל צעיר, הוא היה גאון עצום שאי אפשר לתאר. מי שהיה המייסד של כל המעמד פה, הרב בן פורת שליטה, שקראי לו רבי מאמן, אז הוא העמיד בראש המעמד הזה במשך הרבה שנים, את מורן ורבנו רבו של שפירא זצ"ל, שלצערנו כבר לא נמצא איתנו, נמצא אולי ברוחו, אבל בגופו לצערנו לא. והוא אחד הדמויות שעמדו מול עיניו כל חייו, כך הוא היה אומר תמיד, זה הרב מרדכי פוגמרנסקי. יש ספר בשם בסוד שיח של הרב דוב אליאך, מצטייר שם שיחה ארוכה שהייתה לו עם רבו של שפירא, שרבו של שפירא אמר לו את זה בעצמו, שהדמות שעמדה מול עיניו שנים, היה מה שהוא שמע מרב דוד פינקל זצ"ל, שהוא היה מתלמידי רבו מרדכי פוגמרנסקי, שמע עליו, אומר, זה חלק גדול מהעלייה שלו בעבודת השם, היה מהדברים שהוא שמע ממנו עליו. והוא נפטר בגיל צעיר ולא השאיר ילדים, אז אשתו הייתה צריכה חליצה, והיה לו אח חילוני, שהוא לא ידע הרב פוגמרנסקי אם הוא יסכים לעשות חליצה, אז הוא פחד מה אם הייתי עגונה כל החיים, אז הוא הציע לה, ימים אחדים לפני שהוא נפטר, הוא כבר היה חולה סופני, שייתן לה גט, זה הצעה שכתובה בגמרא, אם היא צריכה חליצה, ואם זה מסובך לעשות את זה, הרבה ארץ רחוקה או משהו פעם, לא היה מטוסים, אז הוא נתן לה גט, אמרה, בשום אופן לא לקחת לנו גט. עצר חליצה, תעשה, תתרח. אז הוא אמר, תדעי, זה יהיה קשה, אני אתן לך עצה. הוא היה בחוץ, אז אומר, יש רב גדול מאוד בארץ ישראל, קוראים לו החזון איש, תלכי אליו, שיעזור לך. ואם הוא יגיד, אין לי איך לעזור, תגידי לו, בשמו של רב פוגמרנסקי, אני יודע שאתה כן יכול, תעשה את מה שאתה יודע איך עושים. בקיצור, אחרי פטירתו, לא ידעו בכלל איפה אח נמצא. בא, עלתה לארץ, היה משפחת מילר, כמדומני רב בבת ים, חמיב של דוד שלי, הרב נחום כהן שליטה, לחם לחיים, והם לקחו אותה לחזון איש. שאלה את החזון איש, חזון איש אמר, תחכו כמה ימים, תבואו, אני אגיד לכם איפה הוא גר. הם באו, הוא נתן להם את זה בתכתובת שלו. הוא רמז להם, זה כנראה בצורה אל-טבעית, הוא השיג את זה, אינני יודע, ברור על זה, איך זה היה. על כל פנים, הם נסו לשם, והחזון איש ביקש שהבית דין שיהיה, כי עשו את החליצה יהיה, לברון קוטלר זצ"ל, והרב הנקין זצ"ל, ורבו של פיינשטיין זצ"ל, גדולי אמריקה. והאגרות, הרבו של פיינשטיין זה האגרות משה, כולם קיים את הספרים שלו. שלחו לה, הוא שיבוא, אמר בשום אופן לא מוכן לבוא. שלחו לה, תלפנו לחזון, בשביל להגיד זה לחזון איש, חזון איש אמר שיאספו כסף, יציעו לו על זה 5,000 דולר, זה היה אז הרבה מאוד, כמו היום אולי 50,000 דולר. הציעו לו, אומר בפרינציפ הוא לא מוכן, לא יעזור כסף. עובר ימים אחדים, אח עצמו מטלפן, אומר הוא מגיע, לא רוצה כסף, רק את ההוצאות שישלמו לו, לא רוצה שום שכר על זה. הוא בא, שאלו אותו, למה שינית את דעתך? אומר, בא אליו אחיו בחלום יחד עם איזה רב זקן, ואימו עליו חזק שחייב לעשות החליצה. והוא ניסה להתנגד, זה היה כמה פעמים בא אליו בחלום, עד שהרב הזקן ממש עיקה אותו במקל, והוא קם כולו כאוב ואמר לך לעשות את החליצה. שאלו אותו שיתאר איך נראה הרב זקן, הוא תאר להם, זה היה נראה כמו החזוני, שלחו, הביאו תמונה של החזוני, שהוא ראה את זה כמעט התעלף, כן, זה היה הרב שבא אליו. כל פנים, יש עוד הרבה הרבה מה לספר, אבל מה שאני אומר, לפחות דבר אחד אתם יכולים להאמין, החזון איש במיליון אחוז, שהוא אומר שהתענוג הכי גדול שיש בחיים זה להידבק בהשם יתברך, זה 100% ככה. ולא רק אני יודע את זה, לא רק מהחזון איש, שמעתי מהרבה אנשים, כולם כך אומרים. ואפילו אנשים, אני מכיר אנשים שחזרו בתשובה, שהיה להם בחיים החילוניים, מה שנקרא את התענוגים החילוניים הכי גדולים, אומרים לי, הכל כאפס וכאין לעומת להידבק בהשם יתברך. אז זה אנחנו צריכים, להידבק בעומק ליבנו, בעומק נפשנו, בהשם יתברך ובתורה הקדושה. הגמרא אומרת, מסכת סוכה דף נון בית עמוד בית ודף למד עמוד בית, תנא דרבי ישמעאל בני, אם פגע בך מנוול זה, דהיינו היצר הרע, מושכהו לבית המדרש, אם אבן הוא נימוח, ואם ברזל הוא מתפוצץ. אם אבן הוא היצר הנימוח, שנאמר, אבל בפסוק במשלי,
אבנים שחקו מים, ואין מים אלא תורה שנאמר, זה משלי באיוב הפסוק, אני לא זוכר, אבנים שחקו מים, ואין מים אלא תורה שנאמר, וישעיהו נ"ה, הוי כל צמא לכו למים. זה באיוב, י"א י"ט, אבנים שחקו מים. ואם ברזל או עץ היה מתפוצץ שנאמר, ירמיהו כ"ג כ"ט, הלא כל דברי כאש נאום אדוני, ותהי שיפוצצנה. באים עליי בחורים רבים, אברכים, אומרים, עשינו את העצה של הגמרא, היצרה לא נימוח, הוא לא התפוצץ. חלק אומרים, אני נימוחתי והתפוצצתי, הוא לא. אז מה העצה? אז דבר ראשון, אם לא היינו לומדים תורה, המצב היה הרבה יותר גרוע. אבל האמת היא שכתוב כאן, כתוב באגרא, כמה מקומות, שבאגדות של חז"ל רמוזים, הרבה סודות נשגבים, רק צריך לחפור למצוא אותם. אז קצת נדבר על מה בלי נדר, בקצרה על מה שמרומז פה בגמרא, עצות אדירות להצליח באמת לנצח את היצר. הגמרא אומרת, אם אבן הוא נימוח שנאמר, נמשחקו מים ונמים לתו שנאמר, הוי כל צמא לכו למים. מה הכוונה? משל למה הדבר דומה? אדם שכר פועלים לנקות את הבית שלו 10 חדרים, אמר להם על כל חדר, מקבלים 100 שקל. נראות כל ה-10 אלף שקל, אבל בתנאי, שאת החדר הפנימי אתם מנקים, אם אותו לא, אם נקיתם 5 חדרים והפנימי בתוכם, קבלו 500. אם את הפנימי אתם לא מנקים, גרוש לא תקבלו. זה הכי חשוב לי, זה החדר שנמצא ברוב היום. בקיצור, הוא בא בלילה, אומרים לו, מגיע לנו 1,000, האמין להם, נתן 1,000, נכנס חדר ראשון, נקי, שני, כל חדר. הוא אומר, כל כך יפה ניקו, אני תכף תלפן להכפיל להם את הכסף. נכנס לחדר הפנימי, מלוכלך לגמרי, גנבים, מטלפן עליהם גנבים, אז תחזירו את הכסף. אמרו לו, לא, אתה אשם, נעלת את זה, לא, לא יכול להיכנס, חיכינו, טלפנו אליך, שאנחנו נכים, נעלמת. מה הולך פה? הגמרא אומרת שהיצר הרע נימוח על ידי התורה, מה הפירוש? מה הבעיה של החיים? כתוב במשנה מסכת אבות, מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה. כשאדם עושה מצווה באור רוחני, וממגנט אותו לעוד מצוות. אדם עושה עבירה, נהיה זו אמר רוחנית, ממגנט אותו לעוד עבירות, רחמנא ליצלן. מה העצה? האור האלוקי של התורה רוחץ את הנשמה. תלמד תורה, תסתדר העניין, אבל מה קורה? את העבירה הוא עשה עם חשק, זה נכנס עד היחידה, כמו שאומר השעש, ההתלהבות מגיעה ליחידה. וכשהוא לומד את התורה בלי התלהבות, הוא מנקה את הנפש, את הרוח, את הנשמה, אולי גם את החיה, היחידה הוא לא מנקה בכלל. אז איך אתה רוצה? לא, על היחידה לא עשית את העצה של הגמרא. אני רגיל לומר בדרך צחות, יש אנשים שכבר שנים רבות אוכלים בלי ברכת מזון. למה? את האוכל הם אוכלים בכזה התלהבות, כל הנפש הוא שם החיה היחידה. את הברכת מזון, ככה מברכים חלש, אולי עם הרוע נפש רוח מקסימום. אז היחידה שלהם אוכל בלי ברכת מזון כבר שנים. אנחנו צריכים לדעת לעשות את המצוות בהתלהבות, בחשק, ואז האור של התורה יגיע למקומות הכי עמוקים של הנשמה. זאת אומרת הגמרא, אם אבן ממוח לדעת תורה שנאמר, הוי כל צמא לכו למים, אם אדם 50 שעות לא שתה מים, מרגיש כבר לא יכול, אומרים לו, תראה, אתה נשאר במרחק 250 מטר, יש שם ברז, שמיים הכי טובים בעולם, הוא רץ, אתה צריך לבצע, רגע, רגע, יש לי אצלך עסקה מיליון דולר, תעוף עם המיליון דולר שלך, אני רוצה רק מים, נקודה, רץ ושותה. ככה ללמוד את התורה, בחשק, שיגיע עד עומק הלב, עומק הנשמה, עד אחד הדברים מגיעים, עד אחד הדברים מגיעים. אומר הגרא, בביאור הגרא, למגילת אסתר פרק אלף פסוק ח', שעיקר הקובע בעולם הבא כמה תורה אדם ילמד תלוי, החשק שהיה לו ללימוד התורה. וכתוב בגמרא במסכת עזרא נ"ט עמוד א', אין אדם לא אלא מקום שליבו חפץ. הפירוש הפשוט כפשוטו, מתחשק ללמוד בבא קמא, מכריח אותנו בבא מציאה, זה קשה להצליח. אומר, אבל הסוד של הגמרא הזה, אין אדם לומד בעולם הבא, אלא לפי החפץ שהיה לו בעולם הזה. לפי החשק, כמה היה לך. יש בספר דגל מחנה אפרים של הנכד של הבעל שם טוב זצ"ל. הוא גדל אצלו עד גיל 18, הוא אומר מה שהוא שמע בעצמו ממנו. אומר, אם בדור של ירמיהו הנביא שנחרב בית המקדש, עם ישראל היו לומדים את התורה יותר בחשק,
את אותו מספר שעות לימוד, אבל יותר בחשק. זה היה יותר מקדש אותם, ולא היה נכשלים בעבירות, ולא היה נחרב בית המקדש. זאת אומרת, זה כוונת הגמרא בבבא מציעא פ' ונדרים פ' א', על מה עבדה ארץ על נחרב בית המקדש, שלא ברכו בתורה תחילה, שבתחילת בגלל תורה שווה הערבנה, לא התפללו את זה, דהיינו, מדבר, אתה אומר לי חשק, אין לי, מה, אתן לי חשק, אני אשמח. אז יש עצה, יש כל בוקר ברכות התורה, והערבנה, תתפלל את זה חזק חזק, והערבנה, תבכה את זה, תתחנן את זה. מור אבי אמר לי על הסבא שלו, רבי אברהם אליעזר קדוש לברכה, שיום יום בברכות התורה, בוכה בדמעות ממש. כוח שברכות התורה אי אפשר לתאר. אמר לי פעם אדמו"ר מביאליה, מרמת אהרון בבני ברק זיכרונו לברכה, שמה ש... כשאומרים והערבנה, לא מספיק לכוון, לבקש זה יערב לנו. לכוון זה יהיה הדבר הכי ערב לנו בחיים. הכי ערב לנו בחיים. אז זה אנחנו צריכים ללמוד את התורה בחשק. זה ישנה אותנו, זה יהפוך אותנו. כשגרתי בבני ברק פעם, ניגש אליי בחור, מהישיבה של הרב ווזנר, השבט הלוי, ואמר לי, הוא אמר, אני נמצא כל התפילות, כל הסדרים, לא מדלג דקה. אבל לא יכול, אני סובל מיצר, אני משתגע מזה, כבר לא יכול. אמרתי לו את צעד זה, תלמד ותתפלל בחשק, בהתלהבות. אחרי חודשיים הזדמנתי שם שוב בישיבה, הוא ניגש לי, אמר לי, תוך שבועיים התהפך לי הכל, לטובה. מרברו כמה ימים ניגש לי הרב ווזנר בעצמו, אז כן, הציע, אמר לי, קרא לי ללמוד אותו כל שבוע, לא זוכר מה פעם, בפעמיים לבוא, שעתיים ללמוד אותו בחברותה. אנחנו צריכים לדעת, אפשר להשתנות, רק את החשק וההתלהבות. וזה גמרא מפורשת בעוד מקום. הגמרא אומרת, בעירובין ונדל דמוד א', שאדם חייב, כשהוא לומד להשתדל, לפחות כמה שיכול, להוציא את הלימוד מהפה, לא רק ללמוד בלחישה. כי אם לא מוציא מהפה, עלולים לשכוח. והגמרא מביאה על זה פסוק, בשמואל ב' כף ג' ה', שכתוב על התורה, ארוחה בכל ושבועה, אומרת התורה, הגמרא, אם התורה ארוכה בכל רמה חברים, היא שמורה. ואם לאו, היא לא שמורה. איך הפה זה רמה חברים? מבואר במשנה במסכת תועלות סוף פרק א' רשימת הרמה חברים. יש 101 בצד ימין, ו101 בצד שני, ועוד 46 באמצע שם בפרטות, אני מקצר, הזמן קצר. אגב, יש בשבת סמך איזה מחבב, קו הקיטה, המקל של הקיטה, למה זה נקרא קו? אז יש מפרשים, כי מובן במשנה שבכל צד יש 101, קוף א', הוא צריך עוד אחד שיהיה 102. על כל פנים, אז איך הפה זה רמח? רואים בגמרא שכשהתורה אומרת ללמוד עם הפה, לא רק עם הפה, עם כל הרמח איברים, כשאתה לומד בלחישה, קשה ללמוד עם כל הרמח בהתלהבות, אתה לומד בכל, אז אתה, עם כל ההתלהבות, היה היום, לא עכשיו, עכשיו זה קף א', תשרה, בקף תשרה זה יום הצד של הסבא של החזון ישבי עמו, אבא שאול קצנל בגון. כתוב בתולדות שלו שכתב את זה הבן שלו והדפיס את זה אבא של החזון איש, שהוא מצעירותו היה לומד בכל התלהבות אדיר שאי אפשר לתאר, בחשק ובהתלהבות, מי יודע אם לא בשביל זה, זמן דברים זכה בשביל זה לנכד כמו החזון איש. אנחנו צריכים לדעת, להגיד את עצמנו, שהתורה תהיה מסוס חיינו, שזה אדם קם בבוקר דבר ראשון לרוץ הכי מהר ללמוד תורה, כמו שאומר מצלת ישרים, שער הזריזות, שהזריזות החיצונית מעוררת את ההתלהבות הפנימית. ועוד אומרת הגמרא, עוד עצה. ואם ברזל הוא מתפוצץ שנאמר לו כל דברי כאש נאום אדוני, כפטיש יפוצץ סלע. דהיינו, ללמוד את התורה בתור דבר השם, לדעת שהתורה זה לא כמו באוניברסיטה לומדים את השטויות שלהם, ופה אנחנו יודעים משהו אחר שיש מצווה ללמוד אותו, לא. התורה מלבד החוכמה הקדושה שיש בזה, זה צינור רוחני שמחבר אותנו להשם יתברך. כל רגע שאדם לומד תורה, שני דברים קורים. אחד מלמטה ללמעלה, הנשמה שלו מתחברת להשם יתברך. השני מלמעלה למטה, באור רוחני מהשם בהכנס נשמתו. גם למי שלא יודע זה קורה. אבל מי שיודע זה נהיה יותר חזק. ומכוון זה נהיה עוד יותר חזק. ומבקש את זה מחשבתו נהיה עוד יותר חזק. מבקש את זה בדיבור, בכוונה, עוד יותר חזק. יכול לבקש פעם ריבונו של עולם. תזכה אותי שעל די לימוד התורה, הנשמה שלי תתחבר אליך. ריבונו של עולם תזכה אותי, שעל די לימוד התורה יבוא אור וחלים מחל תוך נשמתי. ואם זה יותר חזק, אז הרבה פעמים גם מרגישים את זה. וכשמרגישים את זה, כמו שאומר חזון איש, זה התענוג הכי גדול בעולם. אז יש העצות שאמרה לנו הגמרא, אבל יש עוד עצה שברומז בתחילת המאמר. כתוב, אחרי מתחיל המאמר, תנא דבי רבי ישמעאל בנים, פגע בך מנוול זה, ושחרו לבית המדרש. שאל הגרשה, זוהי בך,
שפה בשכונה לימד עשרות רבות של שנים, ואני מפלל כאן גם בימי כיפור בישיבת כל תורה, שאל שתי שאלות. אחד, למה אמרו מושכו לבית המדרש? תגיד מושכו לתורה. הפסוקים שהגמרא מביאה, כל צמא לכול המים, הלא כל דברי כאש דום אדם, כשיש לצסל, אז לך לתורה, אם תלך הביתה תלמד תורה, קיימת את הפסוקים. תלך לבית מדרש, תפטפט שם פוליטיקה, לא קיימת את הפסוקים. אז למה אמרו בית המדרש? שאלה שנייה, למה אמרו, יפגע בך מנובל זה? בכל, הוא אומר, אני לא יכול להגיד, אבל בשמו כך אומרים, שמר ששתי המקורות האלו קידושין, למה מסוגן בית זה, שתי המקורות יחידים בכל התלמוד בבלי, שהיצרה נקרא מנובל. יש שמות אחרים, קוראים לו יצרה, ויותר מזה סוכן בית המדף, וכבר שמביא קודם, שבע שמות שיש לו בתנך, אז למה עכשיו עזבו את כל השבע האלו, לקחו משהו אחר? אמר הגרשה אז, פגע בך מנובל זה, תגף אותו יצר החריף יותר מהרגיל, לכן קוראים לו מנובל. אומרת לו הגמרא, למה זה פגע בו? יצאת מהבית מדרש החוץ, אל תסתובב ברחוב. עם כל העצות, אם אדם לא שומר את העיניים, השם ישמע מה יכול לקרות. רחמנא ליצלן, איזה נצוצות טמאים, עלולים להיכנס בבן אדם, השם ישמרנו. אז לכן העצה הראשונה, כמה שיותר להיות רק בבית מדרש. ספר למנחם כהן שליטה, שהוא ליווה את החזון איש בדרכו בליל כיפור האחרון, בערב כיפור האחרון לכל נדרי, מהבית לבית מכולל חזון איש, עובר הדרך ברחוב ברטנורה, יש שם באמצע משמקיר קיוסק עם ספסלים בחוץ, כבר אז היה אולי שחליפו את הספסלים, אבל כבר אז יש שם גם ספסלים. אמר את זה בדרשן, יש לי אחרי זה חסיד גור, ספר שהסבא שלו היה שם מוכר בקיוסק בזמן החזון איש. ואומר, בספסלים, בספסלים שמה, יש איזה בחור עם בחורה, אולי פגישה של שידוך או משהו, לא כמו בדיזנגוף, חצך לאחרי הכל מקום יותר טוב, אבל בכל אופן, אומר כמובן באותה שעה שהלכו לכל נדרי, הכל ריק, כולם רצים מהכיתלים לבית הכנסת, אבל מהחזון איש לא רצה לעבור שם, הלך מרחוק מסביב, הבינים שיש שם היום לא היו, כשהיה מחנובקה שם, זה כשהאדמור הקודם מחנובקה עלה לארץ מרוסיה, כמה שנים אחרי פטירת החזון איש רק אז בנו את זה, ואז החזון איש הקיף מסביב מרחוק, ואפילו את זה הוא רץ, כדי אפילו ליד זה לא להיות הרבה. ואחרי זה שהיה בלי נעליים, ככה בלי שמיר כמו השיטות, שמביא המשנה ברורה, שבכיפור ותשעה באב, אפילו מנהלי גומי לא ללכת רק גרביים. ראים את הפעם זקן ב-75 רץ עם גרביים? לא, אז הוא ראה, זה היה חזון איש, למה? כדי לא להיות קרוב למקום שאולי אתמול או שבוע שעבר, שהוא יחד בחור בחורה. לעומת זה, רב חיים קניבסקי היה מספר תמיד, שפעם הוא הלך בחזון איש, עם החזון איש בשדה, מה שבני ברק בזמנם הרובי השדות ופרדסים, באמצע החזון איש נעצר ואמר לו, כשאני הולך בשדה ומגיע למקום שבחורים, אתם שומעים, הוא לא אמר, תנאים ואמוראים, ראשונים ואחרונים, בחורים הלכו ודיברו בדברי תורה, אני מרגיש את זה על השדה. אז כמה גדול ההבדל בין הבית מדרש לבין הרחובות, ואם הרחוב ברטנו רק כך, מה לדבר, לא רוצה להגיד על איזה רחובות. אז כמה אדם צריך לשמור את עצמו ממקומות הרעים, אפילו בזמן שאין שם את הפריצות, כמו הסיפור מחזמי, שהלכת גם כשיש שם, רחמנה ליצלן. אז זה ארבע עצות שיש לנו כאן בגמרא, לא רק עצה אחת. עצה הראשונה, כפשוטו של גמרא, ללמוד הרבה הרבה תורה, אבל עצה שנייה, לשמור את העיניים מאוד מאוד, להתרחק מכל מקום לא טוב. עצה נוספת עיקרית, ללמוד בחשק ובהתלהבות. ועצה רביעית, ללמוד מתוך התקשרות להשם ברך. בדוק ומנוסה, כל מי שיתאמץ לקיים את כל הארבעה הדברים האלה שכתובים פה בגמרא, עצם ריבוי התורה ושמירת העיניים, וללמוד בחשק והתלהבות, חשק כמו אש בוערת, ומתוך התקשרות נפשית להשם ברך, יראה איך שהחיים שלו משתנים. נראה איך שהחיים שלו משתנים, כמו שאומר החזון איש, לחיים של תענוג הכי גדול שיש. כמו שכתוב בספר בית אהרון מקרלין, אומר, אנחנו לא אומרים לבן אדם, תוותר על העולם הזה, תזכה עולם הבא, הפוך, תלך בדרך הנכונה, זה גם העולם הזה הכי טוב, וגם העולם הבא הכי טוב. כמו שהגמרא אומרת, יש בגמרא בקידושין, עין א' עמוד א', אמר רב יהודה אמר רב, שם בן 42 אותיות, אין מסירים תועלת מי שצנוע וענב ועומד בחצי ימיו, ואינו כועס, ואינו משתכר, ואינו מעמיד על מידותיו. כל היודו והזהיר בו והמשתמש בו בטהרה, אהוב למעלה ונחמד למטה, ואימתו לבריות ונוחל שני עולמים, העולם הזה והעולם הבא. מה שמביא עולם הבא, מביא גם עולם הזה.
אגב, מה זה שם בתותיות? כתוב תשובת הרש בחלקה סימן רשקף, זה הראשי תיבות של תפילת אנא בכוח, שבע קטעים כל קטע שש מילים. רק אומר, לא כל מי שיודע את זה נקרא מי שיודע את זה, זה צריך לדעת הרבה סודות, אבל כללית, שמעתי מעורבי שליטה, הוא הרי למד אותו בחור, החברות כתלמיד עם רב שואל רוזובסקי, יצא להבין מלחיים לחיים, שש שנים, אומר, לפני כל שיעור, הוא אומר, בבית, לפני שיוצא מהבית, אומר, תפילת אנא בכוח, חיכה לי, הוא אומר את זה כמה חוזקה, ממש בחוזקה היה אומר את זה. אמרת לו, אולי הסבר למה דווקא את זה כתוב באריזל, שער הכוונות דפנוני תורבט, שעיקר עליות הנשמה זה רק על ידי שמות של מבית, שם של אנא בכוח ועוד ושמות שמות של מבית. אז אני רוצה להביא את התורה בשיעור ממקום יותר גבוה, כמו שכתוב באגרל, תקון לזוהר דף ממזיין תור א', ובסבור אגרל, סבור צירה פרק א' באגרל, שהרב נותן תלמידים חלקי נשמה חדשים, אז כמה שמביא את זה במקום יותר גבוה, אז זה. שם יעזון, בן גרצון, נגיד לי נדר, פסוק רמוד יום קבלת שמיים, כדאי לעמוד, שתדל להגיד מעומק הלב, עומק הנשמה, ובתוך כוונה חזקה לחבר את הנשמה של ברך, כמו שאמרנו, אפשר רק בקבלת שמיים, לראות שיהיה הכי גבוה, אז זה אחרת קשה לכוון. זה הכיוון של מזרח פה, שמה? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אוי אדוני אחד. שמע. ברמב"ן על התורה בסוף פרשת בו, שקבלת עולם לשם שמיים בציבור, חשוב להגיד ברוממות הכל, שיום תוך כל חלקי הנשמה, שתדע להגיד בכל הכוח, גם בכל רם, וגם בכוונה חזקה מעומק הלב. הוא אומר שם שעבור זה נברא עולם, עבור קבלת עולם לשם שמיים בציבור, ברוממות הכל, אז זה כוח גדול לפעול ישועות לכלל ופרט. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אוי אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אני מכוון להוכיח את עצמי יותר מכל שהוא אחר, פעם השישית שאנחנו עכשיו באים לינדר לומר, מכוון נגד מידת יסוד, מכוון שאנחנו מתחננים להשם יתברך, סלח לנו על כל מה שנכשלנו בענייני מידת יסוד, היפוך הקדושה עם חסרון, עם עניינים של פריצות, עם עניינים של חסרון שמירת תחת המשפחה או שאר כל עניינים, אנחנו מתחננים להשם יתברך, שנזכה מכאן והלאה לקדש את עצמנו בקדושה עליונה, בטוב גמור, כרצונו יתברך. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. פעם השביעית מכוון כנגד השבת, כשאנחנו מתחננים לה שמצטח לנו כל מה שנכשלנו, חילולי שבת או חיסון ידיעת הלכות שבת, כל דבר חיסון לקדושת שמירת קדושה עליונה של שבת, נזכה מכאן והלאה כדי שתת לשבת קדושה עליונה בטוב כמו רצונו יתברך. הנוסח הכפול שאומרים את השבע כל אחד כפול, זה לקוח מהאריזל, זה על פי הפסוק ממלכים א' י"ח ל"ט,
כתוב שם אליהו הנביא אסף את עם ישראל להר הכרמל להחזיר אותם בתשובה, והקשה פוסחים על שני הסעיפים, לא אם כן לחזור, לא לחזור. פלל ענני השם, שניסים גדולים שיש ירדה מהשמיים ושאר ניסים שהיו. ואז כתוב והר כל העם ויפלו על פניהם וראו השם אלוקים והשם הוא אלוקים. מהתלמוד ירושלים מסכת תענית, שמה שירד האש זה היה בזכות שידעו בשמיים שהם יגמו השם אלוקים והשם אלוקים. אם לא זה לא היה יורד האש, רואים כמה גדול כוח האמירה הזאת. נכוון לחבר את עצמנו לאור האלוקי הקדוש שהיה שם, על ידי הניסים של השם דרך על ידי אליהו הנביא, והאור הגדול של החזרה בתשובה שהיה שם. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אוי אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אוי אדוני מלוך לעולם ועד. אנא אדוני הושיענא. אם אפשר לכוון גם בפרטות, לפועת מורבי שליטה. אבינו מלכנו שלך, רפואה שלמה לכל חולי עמך. ויצעק משה אל אדוני לאמור, אל נא רפנה לה. ויצעק משה אל אדוני לאמור, אל נא רפנה לה. אל נערפנה להם, אל נערפנה להם, אוי אל נערפנה לנו, אל נערפנה לנו. אבינו מלכנו מנעם הגפה מנחלתך. אבינו מלכנו מנעם הגפה מנחלתך. אבינו מלכנו אחזירנו בתשובה שלמה לפניך.
אבינו מלכנו, זכנו לשמור שבתות ומועדי קודשך. אבינו מלכנו, קרבנו לעבודתך. אבינו מלכנו, בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. אבינו מלכנו, אפר עצת אויבינו. אבינו מלכנו, בטל מחשבות שונאינו. אוי, אבינו מלכנו, קלה כל צער ומסכין מעלינו. אבינו מלכנו, פתח שערי שמיים לתפילותינו. אבינו מלכנו, תעשה זאת שעת רחמים ואת רצון מלפניך. והאר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותך. והאר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותך. קיים חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. קיים חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. והערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיפיות עמך בית ישראל. אוי, והערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיפיות עמך בית ישראל. ונהיה אנחנו וצאצאנו, וצאצאנו כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמע. ונהיה אנחנו וצאצאנו, וצאצאנו כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמע. אהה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 
וראה לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. לב טהור וראה לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. ויאמר הראני נא את כבודך. ויאמר הראני נא את כבודך. חוסלנו כמו שהודעת לענב מקדם, וכן כתוב בתורת הרך, וירד אדוני מענן והתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, אוי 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 אוי, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני, אוי אדוני, אויל רחום וחנון, ערך הפעים ורב רשת ואמת, נוצר רשת לענפים, נושא עוון ופשע וחטאה ונקה. וסלחת עליו ונמלכת את יונך עליו, ואומר נענוכי קוראת ברית נגד כל עמך עשה נפלאות אשר לא נברו כל הארץ וכל הגויים, ראה כל עם אשר אתה בקרבו את מעשה אדוני כי נורא הוא אשר אני עושה עמך, התגדל והתקדש שמה רבה. ועל מה דיברה קירותי, וימליך מהלכותי, ויצמח פרוקנה, ויקרב משיחי. וחי אחון וביום אחון, וחי דחון בית ישראל. אוי וחי אחון וביום אחון, וחי דחון בית ישראל. אוי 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 אוי. בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמרה בא מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך, והשתבח והתפאר והתאומם והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שמדי קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה נמרן בעלמה ואמרו אמן. תענו ותאתרו ברחמים מן השמיים, תקובל זעקתכם, תשמע תפילתכם ברצון, ויענה כל עתירתכם, ויקוים בנו ובכם לטובה ולברכה. מקרא שכתוב אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. אוי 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 אוי, ויקוים בנו ובכם לטובה ולרעה. מקרא שכתוב אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. תתקרבו,
נתקב על צלותן ובאותנה, עם צלותון ובאותון לכל בית ישראל, קודם אבונד ושווה והרעב עברו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידי הון ועל כל תלמידי תלמידי הון ועל כל מהנדסקין ורועד הקדישתה ואת רקדישה עדן מוחלטר ואתר ילנה ילנה ולהון ולחון חינה וחסדה ורחמה וחיה ריחה וזונרת ריחה ופורקנה בנקודה מנעמר נשמע ברב אם הוא אמן ישן אמר רבה מן שמיה חיים וסבה וישועה ונחמה וסבה ורפואה וגאולה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ומואמן חושש במהומה ורומש להם כל ישראל ומואמן אם אפשר במי שברך לא להפסיק בהם צבא אמנים לחכות עד הסוף שברך אבותינו קדושים אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון צוות בן שלמה שאברהם רבה הצלחה לכולנו כל הנמצאים כאן וכן לכל המשפחות שלנו כל עם ישראל שבארץ הקודש כל עם ישראל בכל מקום שהם שנזכה כולנו לאריכות ימים ושנים נפלאה עד 120 שנים יותר והכל ברוך השם שנזכה כולנו לעסוק בתורה ובקדושה ובטהרה ובהתמדה רבה בחשק ובשמחה ושנזכה כולנו לחזור בתשובה שלמה בטוב וגמור ושנזכה כולנו לישועות נפלאות טובה בכל העניינים ושנזכה כולנו שב טהרה לכמה שתרצה יצאים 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 לכל הדורות שיהיו כולם צדיקים וצדקניות עושה רצונך השם יתברך באמת ובשלמות שיהיו כולם בריאים ובריאות גופם וחום ונפשם ודעתם וכל ענייניהם באמת ובשלמות שהבנים לכל הדורות וכולם תמנך ומצאו בתורתך הקדושה שהבנות לכל הדורות וכולם תשאו תמנך ומצאו בתורתך הקדושה שהבנים לכל דורות כולם תמנך ומצאו בתורתך הקדושה שהבנות לכל דורות כולם תשאו תמנך ומצאו בתורתך הקדושה שנזכה אנחנו בהם כל אחד וכל אחד לחוץ ממשלת מעבר שמי יותר ברוך שבאתם יישם לאחר לטובה כל משאות דימנו שאנחנו שיר תזכה למראה ממנו אמן למקשם ויבננו בן שלו לנו במראה ממנו אמן כן ירצון שפתקת אבא וכל תרו לא נועד אמן ירצון צעק לדעות תודה רב זה בן פורד שמזכה אותנו כבר בשנים שיזכה עד 120 שנה ויותר ברוך שבאתם יהיו להרבות תורה ושם ישראל וכבוד הנדיב והרב רופד שזוכר שיזכה תמיד נסיים בלי נדר רק בשמה ישראל, תגידו אחרי חזק, אני אגיד תגידו אחרי זה, ולהגיד אחרי חזק בכל הכוח, כמו שכתוב בזוהר פרשת מנחה, שכתוב בגמרא, שבת קופתנו ועד כל עונה, ונשמע רבה בכל כוחו, ומתחיל מגזר דין אפילו 70 שנה, שם בשולחן ובסמן ובאב שתי פירושים, ובכל הכוונה, או בכל רם, ואומרת שתיהם לעשות. בזוהר פרשת מנחה, סלב שקף עמוד אב כתוב, גם בכל הרמה חברים להגיד, אומר הזוהר, שם שיש לך צריך לתוק פרי יצר, מה יצא? פסוק, ואתה, פרשת לך, והגדלנה כוח אדוני כאשר דיברת למור, יש כוח השם שמבטל זה, איך זוכים לזה? וכשאדם עושה בכל כוחו, כמו שכתוב, כל אשר תמצא את רצון בכוחך הזה, מתלבש בו כוח השם, בטל התוק ויצרה, אז שתהיה להגיד לינר בכל הכוח, לדבק בהשם לך בכל לב, אמן כן ירצו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אוי אדוני אחד. השיבנו אדוני אליך ונשובה חדש ימינו כקדם יתגדל ויתקדש שמי רבה ועל מעדי ורק ירותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה חי אחון ויום אחון וחיה נכון בית ישראל וחי אחון ויום אחון וחיה נכון בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יהיה
שמרבה מברך לעלם ולעלמה עלמיה יתברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שבין קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשברתה ונחמתה דאמירן בעלמה ומואמן תתקבל צלותנה ובאותנה עם צלותון ובאותון כל בית ישראל קודם אבונה שבברה ומואמן יש אל אמר הבא מן שמיה חיים מסבא וישועה ונחמה מסבא ופואה וגולה ופואה וגולה וסליחה וכפרה ורווח ועצה ומואמן שיש למרומה ורחות למרו ישראל ומואמן.